היי לכולם, היום אני רוצה לעשות השוואה בין מטליות לניקוי חותמות. לונפון יצאו לפני בערך חצי שנה, אולי קצת פחות, משהו שנקרא סטמפ שמי, שעולה $8 בסיימון סיסטם, זאת אומרת שבשביל להגיע לזה לארץ את דורש עוד משלוח. זה מין מטלית כזאת שמחזיקים אותה רטובה היא רכה, וברגע שהיא מתייבשת היא נהיית קשה, כמו המטליות של הניקוי אוטו. באלי אקספרס מצאתי משהו דומה, שעלה דולר. גם נראה אותו דבר, קצת יותר דק. בדולר מקבלים, זה חצי, חתכתי, זאת אומרת שבדולר מקבלים, מבחינת גודל, כמו 4 מטליות של לונפון. בואו נעשה פה בדיקה. אני בודקת אתכם, רק קיבלתי. מה האיכות? אני עובדת עם, אמרתי ננסה על ורספיין, שהוא דיו די חזק ובוהק, ואפשר לראות אם זה מנקה או לא. החתמתי פעם אחת. אני אקח את המטלית של לונפון ואני אנקה את החותמת הכי טוב שאני יכולה. עכשיו אני מחזיקה את החותמת הזאת, אני מחזיקה בשקית של זיפלוק עם טיפ-טיפה מים, ואני סוחטת טוב טוב כל פעם לפני שאני מציעה, כי אחרת זה מרטיב לי את החותמת ואת הדף. אוקיי, נראה לי די נקי, בואו נראה. בוא נחתים על הדף ונראה אם משהו יוצא. מפעילה הרבה לחץ. או, זה ממש נדבק לי לדף, אבל הדף יצא, טוב, אני מקווה שאתם רואים, יצא ממש נקי. ממש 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 נקי, יש קצת צל אבל נקי. בוא נעשה בדיקה עם המנקה שלי. עוד פעם. מחתימה. ועכשיו ננקה עם המטלית ניקוי שהבאתי מאליקספרס. אוקיי, נראה לי שזה די נקי. בואו ננסה עכשיו גם. נקי לגמרי. אוקיי, המסקנה שלי זה ששניהם מגניבים למדי, ובדולר אפשר לקבל, אומנם בלי הציור החמוד של לונפון, אבל לא יודעת אם זה שווה $7, לשיקולכם. בכל אופן שניהם עובדים טוב, אני אצרף קישורים לשניהם בבלוג. ותהנו.